אבל אנחנו מאמינים שלב העניין מצוי בהחלטה דרמטית שצריכה להתקבל על ידי מקבלי ההחלטות ובתמיכת הציבור בישראל. מדובר בהקצאה אחרת של המשאבים הלאומיים, והמשאבים הללו מוגבלים. המשמעות של הגדלת החלק של המיעוט הערבי היא גריעה מהרוב של המיעוט היהודי, מחלקו של הרוב היהודי. זה המציאות וזה הכיוון שאנחנו חושבים שצריך ללכת אליו, גם אם הוא מאוד קשה. הבחירה של סיכוי לעבוד באופן קבוע בגליל היא בחירה אסטרטגית שנובעת מהעובדה שבגליל חיים יהודים וערבים במרקם גיאוגרפי אחד, זה לצד זה. החשיבות של קידום שוויון באזור זה היא לכן גדולה ביותר. בן גוריון אמר בשנת 1955 כי בנגב ייבחן העם בישראל ומדינתו. כפרפרזה על דבריו, אני מאמין שבגליל תיבחן היכולת שלנו, האזרחים בישראל, לקיים חיים שמבוססים על שוויון ועל שותפות. הצלחה בגליל תהווה מודל לחיקוי במקומות אחרים. המטרה של הכנס היום, כמו שחסר ודבי הציגו, היא לברר את החסמים ואת האפשרות לקיים חיים כאלה בגליל ובישראל, ובמיוחד את המידה שבה הפחד מהאחר מניע אותנו כפרטים ואת המציאות שהיא תוצאה מסוימת. הרעיון הציוני הלכתחילי, למרות עמדתו הראשונית של הרצל, חשבה שהמקום הזה הוא ארץ בחירה. את תחום המושב של מזרח אירופה עזבו מיליוני יהודים במאה ה-19 ובראשית המאה ה-20. רובם נהו למערב ולארצות הברית של אמריקה. מיעוטם הקטן הגיע הנה, מתוך בחירה. תפיסה לאומית, חלוצית, בית יעקב לחוד ונלכה וכולי וכולי וכולי. כאשר נפתחו שערי המחנות, הסתבר שהמקום הזה שבעיני מייסדיו ומקימיו הראשונים אמור היה להיות ארץ בחירה, האלטרנטיבה הראשונה המועדפת, חייב להיהפך בעל כורחו מארץ בחירה למדינת מקלט, כי צריך להגן. והמעבר הנפשי ממקום שאתה בא אליו ברווחה, אתה בא אליו בנחת, אתה בא אליו מתוך בחירה, אתה מקיים איתו דיאלוג של חיוביות, למקום שהופך למקלט, שבו אתה בהתגוננות, שבו אתה מפוחד, שאליו אתה מושך לתוך המקלט את כל הפחדים ואת כל הטראומות שנובעות מן האירוע ההיסטורי הגדול והאדיר הזה, שינה את האופי של המדינה ממדינה שהייתה אז בדרך והיום היא במציאות, ממדינה שבטוחה בעצמה ובתהליכיה, למדינה שעיקר משמעותה הוא הגנה מפני עוד טראומה ועוד טראומה, עד שהטראומה הפכה להיות צל שמאיים מעבר לכל פינה. כאשר נשאל ראש ממשלת ישראל הנוכחי, מהו אחמדינג'אד בשבילך, או מה איום הפצצה האיראני, איום ללא ספק מהותי, והוא אומר, זה 1938, שוב 1938, אתה תוהה. האם ב-38 היה לנו צבא כל כך גדול וחזק? האם היו לנו 200 פצצות אטום מוכחשות ב-38? האם הייתה לנו את התמיכה הבלתי מסויגת של כל מעצמות העולם? האם הוותיקן שינה את הדוגמה שלו כלפי העם היהודי בנוסטרה אתאטה, ובעצם יש שינוי ערכים גדול של הסובב הנוצרי מול הסובב היהודי? כל אלה לא היו שם. והאם כאשר אתה משווה את היטלר לאחמדינג'אד, אתה לא עושה הנחה גדולה להיטלר? אבל כאשר אתה חי בעולם שהכל בו שואה, כל אויב הוא היטלר. הטראומה של השואה היא המהלך האסטרטגי שמנחה כל כך הרבה מן הרגשות, כל כך הרבה מן הפחדים וכל כך הרבה מן ההחלטות של מדינת ישראל, בין לטוב ובין לרע. אתה לא מגיע למצב שבו אתה מסוגל להפעיל אמפתיה כלפי הכאב והכעס והפחדים והטראומות של הזולת, כי הזולת גם לא מכיר בכאב ובפחדים ובטראומות שלך. האם יש מקום לפחד? כן, יש מקום לפחד. איך נאבקים עם זה? אני בעד הדדיות, אני בעד שוויון. אני לא רוצה. אם ניגע לבעיה המאוד רלוונטית, אקוטית, שעוסקת פה, שמעסיקה כאן את האזור הזה, אז בוא נשים את הדברים על השולחן. אני נגד ההתנחלות היהודית בחברון. אני נגד. כי אני חושב שלחברונים מגיע שלטון עצמי. בדיוק באותה מידה, אני לגמרי מבין, את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו. לגמרי מבין.
אני רוצה לדבר על הזווית המקומית, והמטרה שלי כאן היא לדבר לא בכותרות ולא בסאונד בייט קצרים, אלא במאמר, בעשייה, ולהגיד, אנחנו לא מפחדים, כי אנחנו באנו להיות שכנים טובים ולחיות אחד ליד השני בשכנות טובה וגם לעשות את זה. אני מאמין יודעים ליצור קשרי עבודה לא רעים אחד עם השני, תוך כיבוד הדדי, תוך שמירה של, בכל אופן יש גבולות בינינו, שומרים עליהם כמה שאפשר, תוך הידברות, והידברות כמה שיותר שוטפת, כדי להבין את הבעיות אחד של השני ולנסות לעזור להן. אני רוצה להזכיר לכולם רעי אוקטובר 2000, והשכנים שלנו רק נזכרו ב-2000 והקימו אוהל הידברות ואמרו בוא נדבר. אני מהיום הראשון שנבחרתי לראש רשות יזמתי כמה פגישות עם ידידי רון שני, ראש מועצת משגב. זימנתי אותו אליי הביתה, ישבתי אצלו במועצה, ישבנו במשרדי הממשלה אצל אריה בר, מנכ״ל משרד הפנים, כמה ישיבות. ואני אגיד לכם, אני מפחד. ותקף אני אסביר למה. כי שכנות זה לא רק לגרד חומוס ולקנות שווארמה. שכנות אמיתית זה להקים קריית ספורט משותפת, להקים קריית חינוך משותפת, להקים אזור תעשייה משותף. להסכים לתת. גם שהיינו אצל אריה בר מנכ״ל משרד הפנים יחד עם ידידי רון שני ודיברנו על הרחבת תחום שיפוט, אז הכל נו. שידידי רון שני מסתובב בין היישובים ואומר, מי שרוצה להתגורר ביובלים ובמשגב ובשכן יצריך להיות ציוני, אז אני צריך לפחד. ראש ממשלה בישראל נרצח כי התקשורת הסיתה נגדו, כי הוא רצה שלום. נרצח ראש ממשלה בישראל. אז אדוני, אני לא מבין את דבריך. מצד אחד אתה רוצה שתי מדינות לשתי עמים, אתה רוצה שוויון זכויות, ושמדברים על שמדברים על הפליה מתקנת. אז אני חושב שכולנו נצטרך ללחם על קיומנו קודם כל, ולא על הדו-קיום. הבעיה עם פחד, בין אם זה פחד מכלב או פחד מנחש או עכביש, ובין אם זה פחד קולקטיבי, ועל זה אני הולך לדבר, שהוא פחד מפני קולקטיב אחר, לא מפני פרט. העניין הוא שפחד כזה צריך להתחלק לפי מפתח של 20-80. לא אתווכח על האחוזים. 20, אולי 30% במקרים מסוימים, הפחד הזה מבוסס על אירועי אמת עכשוויים שאפשר להצביע עליהם, למדוד אותם, לבדוק אותם. כן, היו אירועים וסיכנו למשל את תושבי משגב באוקטובר 2000. ויש אירועים אחרים ופה זרקו אבן וכולי וכולי. זאת אומרת, חלק מה-20%. ויש לזה, כפי שאמר גם בן דור ימיני, יש לזה יסוד. והפחד, החלק הזה של הפחד, עומד איתן על גורמים מאיימים אמיתיים. אבל יש עוד כ-80%. וה-80% האלה מקורם איננו באירועים המיידיים שקורים עכשיו. מקורם, אני מדבר עכשיו על פחד קולקטיבי, קשורים בטראומות קולקטיביות. אנחנו היהודים סוחבים איתנו טראומות קולקטיביות מלוא החופן, חוויות שלמות, ובצדק. ולאור השק הזה של טראומות מן העבר, אנחנו מתייחסים לסובב, כפי שזה כבר נאמר מקודם, הייתי כמעט אומר, רדופים על ידי פחדים מן העבר. אמר את זה היסטוריון אחד, דבר מעניין ואני חושב חכם מאוד. הוא לא פסיכולוג, הוא בכל זאת, הוא אמר משהו פסיכולוגי רציני. אנחנו היהודים
מפחדים להיות חלשים, ואלה הם פחדים שמקורם איננו במה שקורה בפועל בשטח, אלא במה שסוחבים וקוראים לזה, אם אתם מוצאים, הנרטיב הקולקטיבי או הטראומה הקולקטיבית. כל מיני דברים שקורים בסביבה מתפרשים לאור הטראומה הקולקטיבית הזו. וכל רמז שנרמז בסביבה שיש בו אפס קצה של איום מתפרש כמפחיד אמיתי. לא רק שזה קורה, הייתי אומר, הנרטיב של הטראומה הקולקטיבית הופך להיות דומיננטי. ואני ממש מפחד, כי תעשיית השקר עובדת. יש תהליך איום ונורא של דמוניזציה של מדינת ישראל. יש ביום שני נפתח כנס באוניברסיטת חיפה על האנטישמיות החדשה. אני מציע לכמה אנשים, מכיוון שקראתי את האבסטרקטים, ללכת לשם. איזה תהליכים מסוכנים מתחוללים היום בעולם בהקשר של ישראל? איזה תהליכים מסוכנים? אני מפחד. אני חייב לומר לך, אני מפחד, כי כשאני רואה את הדברים ואני מקבל את התגובות מסטודנטים בקמפוסים בעולם, אני מפחד. חד משמעית אני מפחד. וזה פשוט מפחיד לראות איזה תהליכים איומים ונוראים שהופכים את ישראל של היום ליהודי של פעם. כמו שאז זה היה שקר והיהודי לא היה האכבר הזה שהורס את העולם, ישראל היא לא האכבר שדופק את העולם. אבל התהליך הזה קיים. התהליך הזה קיים וזה מפחיד אותי. זה פשוט מפחיד. אז אני מפחד ומותר לי לפחד, כי אני רואה את הדברים בעיניים. אני רואה את הדמוניזציה, אני רואה את הדה-הומניזציה, וזה מזכיר לי תהליכים שהיו בעבר. וזה מפחיד. אני לא מפחד מערביי ישראל. 99% מהם, למרות הוויכוח הפוליטי, הם אזרחים נאמנים. אבל אני כן חושש וכן מפחד מתהליכי דה-הומניזציה, והם קוראים. אני שומע את הנאום הסנגוריה הנלהב של בן דרור ימיני על הדמוניזציה. חלקה הוא באמת צודק, באמת מנפחים דברים שלא במקומם ומוציאים דברים מהקשרם, אבל חלקה יש גם דמון. יש דמון בישראל, דמון של אפליה ועושק ורשע ושוביניזם וגזענות ופשיזם. הדמון הישראלי, אחת הבעיות שלו היא הקונספציה של בואו לא נכבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ, יצר אסטרטגיה של בואו לא נעשה כביסה בכלל. וזה מסריח. יש דברים שלא עובררו ולא טופלו ולא נגעו בהם. אגב, הנגיעות בערב הזה הן לא קלות, אבל הן נכונות. זה לא קורה בעוד מקומות לצערי, זה צריך לקרוא בכל מקום, בכל רמה, בכל עומק, כל הזמן. לצערי זה המעט שלא מעיד על המרובה, ואסטרטגיית הלא לכבס דברים יצרה גם את תעשיית השקר הישראלית. ותעשיית השקר הישראלית שאומרת, למה אין לנו שר הסברה? עכשיו יש לדעתי כבר 7 אנשים שאחראים על ההסברה בממשלת ישראל, ובכל זאת זה לא יעבוד. כי יש דברים בסיסיים שאנחנו לא יכולים להתחמק מהם. אני אגע בשניים, אחד מאוד מכליל ואחד מאוד, מאוד עיוני. הראשון הוא הכל טוב, הכל יפה, הכל פורח, כפי שתיאר בן דרור ימיני עם כישרונו הלירי הגדול, אבל אי אפשר להתחמק מן העובדה ש 30% בחלק מן הקטגוריות מזוכי פרס נובל בעולם הם יהודים שתורמים את תרומתם לתיקונו הכללי של העולם, ו10% מסחר הנשק העולמי הוא ישראלי. יש לזה משמעות של DNA. זה בא מאיזשהו מקום, זה נשען על איזושהי מציאות. האם הזהות היהודית, ואני עוד אגיע למדינה היהודית שלי, באה הנה כדי בסופו של דבר לתרום לעולם את סחר הנשק, כדי שנשק שלל שלי ישמש בטבח ברואנדה ואף אחד לא ישמע, ושמדינת ישראל היפה והנאורה והנהדרת היא האחרונה בעולם שתתמוך במילוסוביץ', תודה? זה חלק מהדמון שכשלא מטפלים בו, המכוער פתאום צריך להיות מצטייר כיפה. לא, יש דברים יפים ויש כיעור קיומי. ובכיעור הקיומי חייבים לטפל. יש בעיניי קו תיחום שהוא איננו יהודים וערבים, אלא טובים ורעים.
בעולם הזה קו התיחום איננו כולנו נגדם. ישנם יהודים פונדמנטליסטים, קנאים, משיחים, שיחד עם הקנאים והפונדמנטליסטים והמשיחיים, המוסלמים והנוצרים, הם אויבים שלי, למרות שבאופן גנטי הם חלק מן העם שלי.